שבוע אופנה בפריז, שזה הכי קר כאילו, ומיאמי, שזה גם בגד ים וגם עם עקבים, ואז זה טוב לשרוף את השומנים בצד, וגם יכול להיות כזה חיוניות בפנים. אתה מסתכל? היי, אני שזופה. עשית פעם עמוד? כן. אני רוצה למות, אבל בשקט. כשאתה אוכל גלידה, אתה מרגיש כאילו ריח אחר באף? אני אף פעם לא אהבתי כל כך גלידה. הבאתי את ניל, חבר שלי, שתכירו אותו. כן, היי. מה? את לא רוצה להחלים? את חייבת לאכול. היום הייתי איזה 1,000 דברים, ואז אני ככה כמה שעות, ונראה לי שכבר הבנתי איך לחיות. מי רוצה לגעת לי בציצים? מי שרוצה לגעת לי בציצי, קדימה, שבא עכשיו. ואז עובר. ושוב בא לי למות. תורת! כל מה שאמרת, אני... כן, אני אוהב. אני אשתדל שיהיה לנו טוב ונחיה כאילו אנחנו מבינים איך לחיות.